כן, אתה אמור להיות... סבבה. בסדר, מבחינתכם אנחנו גם נקליט, שיהיה לנו לאחר כך. אין בעיה. סבבה. אז ככה, אנחנו בעצם עושים עכשיו עבודת חקר בקבוצות קטנות, והקבוצה שלנו, אני עדן, ויש פה עוד כמה חבר'ה ברקע שהם גם אולי ישאלו תוך כדי. השאלה שלנו זה... צה"ל עוד 5 שנים, מה המסקנות והלקחים שצריך כרגע בטווח זמן הקצר ליישם. וחילקנו את זה לכל מיני נושאים, כל מיני יכולות שונות של הצבא, ואנחנו נשמח לעבור איתך קצת על שאלות בנושא. אני גם... יאללה, קדימה. יאללה. טוב, אז קודם כל, איך אתה רואה את הזירה עוד 5 שנים, גם ברמה של עזה, גם הזירות האחרות מצפון ודרום? מדינת ישראל נכנסה ל-3 עד 5 שנים של עימותים, שבתקווה להגיע להכרעות מסוימות. אם לא נגיע להכרעות, זה יימשך יותר מזה. עם עליות ומורדות. כל מי שחושב שזה עניין של כמה חודשים, לעניות דעתי לא מעריך נכון את התהליך שהתחלנו. זה היה ברור שבשנות ה-20 של המאה ה-21 אנחנו נהיה חייבים להיכנס לשלב של הכרעות. או אנחנו אותם או הם אותנו. אוקיי, וככה אם נתייחס יותר ספציפי לשנים הקרובות בעזה, איך אתה רואה את זה מתגלגל? טוב, עזה זה כבר די ברור. אנחנו ניכנס פה שוב לתקופה שבה ניכנס ונצא, ניכנס ונצא. אני לא יודע איך זה יסתיים. מאוד קשה לומר כיצד זה יסתיים, כי אף אחד לא יודע את כל המרכיבים שגורמים לעימות הזה בעזה. יש הרבה מאוד רמות וממדים לו. אבל לפחות המטרות הן שאנחנו נגרום לכך שלפחות ב-20-30 השנים הבאות הם לא יוכלו לצבור כוח מחדש. זו המטרה המוצהרת, יש כבר הרבה אנשים שמטילים ספק בזה. מבחינת השליטה המדינית, אף אחד ביטחונית, לא יודע, אף אחד לא יודע מה יהיה היום שאחרי. המושג הזה היום שאחרי, הוא קשה מאוד. כל רעיון שיעלה, יש בו יתרונות וחסרונות. אני מקווה לנו תהיה הסבלנות להקשיב לרעיונות, ולא נתחיל לריב בתוכנו מה הרעיון הכי טוב. יש לך איזה שהם הנחות בסיס של משהו שאנחנו לא ניתן שלא יהיה? יש כאלה טוענים ש... ונסמכים על כמובן תהליכים אחרים שהתרחשו בהיסטוריה, יש כאלה טוענים שאפשר להכריע גם ארגון מאוד אידיאולוגי ולהפוך אותו לפציפיסטי. זה קרה בגרמניה, זה קרה ביפן. קשה לומר אם זה יכול להתרחש גם בעזה, אבל יש כאלה טוענים שזו לפחות אפשרות. אם אנחנו נכריע, אבל באמת נכריע, כמו שבנות הברית הכריעו במלחמת העולם השנייה את שתי המדינות הללו. אני קצת בספק, כי אני לא בטוח שהגענו לשלב המנטלי במדינת ישראל שאנחנו מוכנים להכרעה כזו. מבחינת יכולת לשאת נפגעים? לא רק יכולת לשאת נפגעים. יש בתוכנו מחלוקת קשה אם זה נכון לעשות את זה. זה כמו שהיה, זה מה שהיה בשנים האחרונות. הייתה מחלוקת קשה אם בכלל צריך להיכנס לעזה. עכשיו כבר לא נותרה ברירה. לכן אני חושב שהשלב הזה עדיין יהיה ארוך יותר, ובסופו של דבר אנחנו נצטרך להכריע. אוקיי. מה אתה חושב שיקרה בגזרה הצפונית? כאילו עם חיזבאללה וכל מה שעכשיו כזה? תלוי קצת בטווח. נחמד באמת. בטווח של החצי שנה הקרובה,
לעניות דעתי, האזור שיתחמם יותר זה יהיה האזור של סוריה. הם לא רוצים להכניס את חיזבאללה לתוך מאבק גדול. האיראנים, הם רוצים, זה קלף כל כך חשוב, הם לא מוכנים, לא היו מוכנים לוותר עליו, כדי שייכנס עכשיו למלחמה ויוטש. אפילו שזה יתיש גם את ישראל, אבל הם, ולכן הם יעשו מה שנקרא שלב ביניים, שזה דרך סוריה. דרך מיליציות או כן. כל מיני כוחות שיש כן, להם שם? כן, טילים מסוריה, מיליציות, פיגועים, גם סוג טטים. של התחממות מתחת לסף של המלחמה. כן. ובטווח של השנתיים, שלוש, ארבע, חמש. זה כבר יהיה תלוי מה יקרה עם איראן. אם אנחנו, אם ייווצר מצב שבו יהיו עימותים במקומות אחרים בעולם, מקומות אחרים זה יכול להיות טיואן, זה יכול להיות רוסיה עם פולין, ומדינת ישראל תמצא לנכון שאין לה ברירה אלא לתקוף את איראן, אז גם לבנון תיכנס למערכה. איך אתה רואה את הזירות של טייוואן ורוסיה קשורות אלינו? מבחינת כאילו לגיטימציה, הכל קשור. הכל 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 קשור. גם מה שקורה פה, גם מה שקרה בעזה, זה קשור. יש הרבה מאוד רבדים, כל מאבק יש בו הרבה מאוד ממדים. אוקיי? הממד שקל להסביר אותו זה שיש כבר מאבק בין צירים היום בעולם. יש את הציר של רוסיה וסין ואיראן ונצואלה וקולומביה. ויש את הציר המערבי. אוקיי? וגם הציר המזרח תיכוני של הסכמי אברהם. אז כדי להוריד מלחץ מרוסיה למשל, אז עשו פה בלגן, כדי שארצות הברית תתחיל לטפל גם פה. עכשיו, אם הבלגן פה לא יספיק, וארצות הברית תהיה במאבק עם סין שתנסה לסגור על טייוואן, אז אין ברירה, האזור הזה ירתח. זה לא רק האזור הזה, זה גם מקומות אחרים. הבעיה הכי גדולה זה רוסיה עם פולין. ואם אנחנו נחליט לתקוף בלבנון לדוגמה, זה בהכרח יהיה לא רק לבנון, אלא עוד זירות, גם סוריה וגם... כן, לדוגמה, כן, לתקוף את המתקן הגרעין. אם אנחנו תוקפים את לבנון, יש ויכוח בין שתי קבוצות פה בארץ, יש כאלה טוענים איראן תיכנס, יש כאלה טוענים איראן לא תיכנס. זה כמו שקרה כרגע עם עזה. אבל הם לא רוצים... איראן... הם לא רוצים שלבנון תיכנס כרגע, כי כנראה הם מחכים רק לשלב שיהיה להם פצצה, ואז יהיה ממש מסובך מלחמות אזוריות, ולא נוכל לעשות כלום. אוקיי. אפשר לזה? כן, נעבור עכשיו טיפה לנושא אחר, אמונה הציבור. כן. אחד מהנושאים שאנחנו חוקרים בקשר לצהל 2028 זה האמון של הציבור, כאילו של העם, בצבא שלנו, כי האמון נורא נורא נפגע ממה שקרה בשביעי באוקטובר, ורצינו לשמוע מה אתה חושב על איך אפשר גם לבנות את האמון של הציבור מחדש, והאם אפשר לתקן אותו בכלל, וכזה לגבי... אולי יהיה רלוונטי יותר צבא, להשאיר את זה בתור צבא עם, או לשנות לצבא שכירים? שני דברים. אחד, המודל של צבא עם זה המודל הכי טוב שיש. כי אז העם מרגיש שהצבא הוא שלו. זה לא איזה גורם חיצוני כזה שלא לא אכפת לנו ממנו. ולכן, גם כשיש צבא עם, יותר קל להחזיר אמון במערכת שכשלה. כי זה שלך, זה אתה. אז אתה מגדיל את האמון, אנחנו רואים את זה. זה בדיוק מה שקרה, ומה שעדיין מתרחש.
זה דבר אחד. אי אפשר לעבור במדינת ישראל לצבא קטן, חכם ומקצועי, אין לנו את הפריבילגיה הזו, יש כאלה שחשבו ככה, אני לא הייתי בין אלה שחשבו ככה. אנחנו מדינה קטנה ואנחנו זקוקים להרבה מאוד כוחות, יש כאלה טענו בשנים האחרונות, זהו, אין כבר יותר מלחמות גדולות, זה הכל מבצעים, הכל בעצימות נמוכה, גם הקונספציה הזו קרסה, ולכן כרגע יש בערך 50% מאלה שיכולים להתגייס, שבסופו של דבר מתגייסים, מבין בני 18. בשנים הקרובות צהל ינסה להעלות את זה ל-60%, 50%, 70%, כמו שהיה בהקמת המדינה. יותר ויותר מבינים שאנחנו צריכים הרבה מאוד כוח, לכן צבא העם הולך להתרחב. זו התשובה. איך אתה רואה, מה אתה צופה שיהיו השינויים החברתיים בצבא מבחינת גיוס חרדים, גיוס נשים לתפקידי לחימה? טוב, התהליך הזה כבר התחיל והוא ימשיך, אבל בטווח הזה של 5 שנים קדימה, זה יהיה עוד כמה אחוזים, זה לא משמעותי, זה לא שפתאום כולם מתגייסים. אתה רואה סיכוי לעלייה משמעותית של גיוס חרדים בשנים הקרובות? לא עלייה משמעותית. הם עדיין לא הגיעו לשלב הזה. יש בתוך החרדים בערך 20-30% שילדיהם יהיו מוכנים להתגייס כרגיל. שזה הרבה, אנחנו מדברים כרגע על אחוזים, כלום. ואלה לאט לאט יצטרפו. אבל זה 20%, זה לא כל הנוער החרדי. נניח שתוקם אחרי המלחמה ממשלה שהמפלגות החרדיות נשארות בחוץ, ממשלה שהיא יותר של השמאל, אתה רואה איזשהו סיכוי לחקיקה ש... אין ממשלה של שמאל במדינת ישראל. האלקטורל הישראלי לא תומך בממשלת שמאל. יש ממשלות אחדות, זה שני דברים שונים. ממשלות אחדות לא יוכלו לעשות דברים. ויהיה לחץ גדול מאוד, אגב, זה אחד השיעורים הכי חשובים שכל פוליטיקאי בישראל למד, זה שאי אפשר לעשות ממשלה צרה. אתה לא יכול לעשות ממשלה של 61 חברי כנסת, זה נדון לכישלון, זה לא מחזיק מעמד. אתה צריך לעשות 80 חברי כנסת, 85 חברי כנסת בממשלה, ואתה לא יכול, אתה חייב להכניס את כולם. ואז יש פשרות. מבחינה היסטורית, כל פעם שיש ממשלת אחדות בישראל, אז ממשלה או שתיים אחרי זה חוזרים לממשלות צרות. אתה רואה את זה משהו שמשתנה עכשיו? אני חושב, שוב, אי אפשר לדעת, אבל מכל האנשים שאני לפחות מדבר איתם, הם אומרים שזו הייתה טעות איומה לעשות ממשלות צרות. הן גם לא מחזיקות הרבה זמן, והן גם ממשלות שיודעות לסחוט את הרוב. כל מה שהן מבקשות הן מקבלות. בגלל שהממשלות הללו בעצם עומדות על המיעוט, על השלוש, שלושה, ארבעה, חמישה חברי כנסת של איזושהי מפלגה. איזה עוד שינויים ומגמות פוליטיות אתה חושב שיהיו מזהה בינתיים? זו שאלה גדולה מאוד, תלוי שהוא בטווחים. אנחנו כשאנחנו שואלים שאלות כאלה, תלוי באיזה טווח אנחנו מדברים. אבל יש תהליכים מרחיקי לכת בחברה הישראלית שיש להם משמעות ארוכת טווח. טוב, זה לוקח הרבה זמן עד שהם מבשילים. התהליך היותר מעניין לדעתי שמתרחש במדינת ישראל, זו קבוצה שנקראת מסורתיים במדינת ישראל. הם לא רוצים מדינת הלכה, הם לא רוצים ימין, הם לא רוצים שמאל, הם רוצים משהו כזה מעורבב, אוקיי? הסטטיסטיקה שאני מכיר זה ש-55% מהיהודים הישראלים נמצאים תחת הקטגוריה הזאת. זה
אם הם יבואו לידי ביטוי מבחינה פוליטית, ויהיה להם מנהיגות פוליטית, ויהיה להם רעיונות, זה לא הציונות הדתית? הדומיננטים. זאת לא הציונות הדתית. לא, לא. לא הציונות הדתית, זה משהו אחר. לא הציונות הדתית, אבל תמיד יהיו בקצוות, כן? הקצוות הופכים להיות מאוד ווקליים, מאוד קשים. המרכז הזה, שהוא לא מרכז פוליטי של אין שטחים, אין שטחים. זה מרכז שהוא יותר אידיאולוגי, של מסורת יהודית, אופי יותר נקרא לו שמרני בכל מיני סוגיות. מה שקרה ב-20 השנים האחרונות זה הקצוות התחזקו והיו ווקלים. זה לא שהם התחזקו במספרים, ההפך, אבל הם הפכו להיות ווקלים. עכשיו המרכז יש לו כרגע הזדמנות לחזור, להיות דומיננטי, תלוי אם יהיה לו מנהיגים. מאוד פשוט. יש כאלה אנשים שרוצים להיות מנהיגים של המרכז הזה. אחד מהם זה בנט, אבל אני לא בטוח שיש למרכז הזה כרגע מנהיגים גדולים, וכמובן, הכי יותר חשוב, זה הגות סדורה. מה זה מדינה יהודית מסורתית? מה זה הדבר הזה? מה זה מדינה יהודית דתית? זה ברור. מה זה מדינה יהודית חילונית לגמרי? זה ברור. אבל מה זה מדינה יהודית מסורתית? יש כאלה טוענים שאנחנו כבר שם. יש כאלה טוענים, הנה, זה מה שיש היום, זה פחות או יותר ככה. אבל זה כנראה לא, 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 לא מספק. זה לא מספק את האמצע, כי האמצע הזה היה נדרש תמיד לבחור או באלה שמצד שמאל, מצד ימין, או יותר קיצוניים לפה, או קיצוניים לשם. ולא היה להם ביטוי בחברה הישראלית. זה הרבה מחקרים תומכים בהבחנה הזו, כי זה, אבל זה מאוד קשה תמיד להבין מה מתרחש. אוקיי. קצת על טיפול ב... אני לא בטוח אם זה התחום שלך, אבל אם כן תוכל לגעת, זה מעולה. על טיפול ב... הלומי קרב בנכי צה"ל. פוסט-טראומטיים. השאלה. אז השאלה זה איך המדינה תוכל להכיל כמות כזאת משמעותית, אחרי שגם ככה המערך קרס. זה תמיד היה. תמיד במלחמות הרבה אנשים היו הלומים, הרבה פצועים. דווקא אנחנו במצב יחסית הרבה יותר טוב מאשר הפעמים הקודמות. יש יותר מודעות, יש יותר, נקרא לזה, אפשרויות. לא תמיד יש מספיק כסף כדי לתת טיפול טוב לכולם, אבל יש מודעות יותר גבוהה, ואז כשיש מודעות יותר גבוהה, אז יש יותר תמיכה, גם משפחתית, גם קהילתית, מה שפעם לא היה. פעם הלום קרב לא הייתה לו תמיכה משפחתית ותמיכה קהילתית. היום כן. אוקיי. אולי טיפה נחזור אחורה, ממש שאלה שתיים אחרונות. כן. לנושא של הגרעין האיראני. איך אתה רואה את ההתמודדות עם העניין הזה, אם זה משהו ש אנחנו הולכים לקראת תקיפה בשנים הקרובות, או מה, איך אתה חושב שנכון להתמודד עם כל הסיטואציה? יש שתי אסכולות. אני עכשיו חוקר, אני מסתכל מבחוץ, אוקיי? אני לא אומר מה דעתי. יש אסכולה אחת שטוענת שהם לא ייכנסו, הם יגיעו רק להיות סף. זה מספיק להם כדי לעשות הרבה דברים. למה שהם... מה האינטרס שלהם אם הם מגיעים לסף, לא לפרוץ? כי הם כל הזמן מאיימים. ואז כשאתה מאיים, אז אתה יש לך מעמד יותר גבוה, יותר טוב. המעבר הזה, זה הבדל משמעותי במשאבים? לא, זה לא שאלה של משאבים. זה שאלה של כוח אזורי, אוקיי? כוח השפעה. יש שתי אסכולות. אסכולה האחרונה אומרת, אתה לא צריך שיהיה לך גרעין, אתה צריך להיות על הסף.
ואז על הסף, כשיש בעיות, אתה אומר, דיר בלקום, אני עוד מעט אני מגיע לשם, ואז באים אליך ואומרים לך, יאללה, מה אתה רוצה? יש אסכולה אחרת שאומרת, לא, אנחנו לא אומרים מה יש לנו, מה אין לנו. תחשבו לבד, זה מה שמדינת ישראל עשתה. אוקיי? ואז אנשים היו צריכים לשקול, לעשות משהו, שמה אולי יש למדינת ישראל משהו, ויוכלו לעשות איזה, אני יודע מה, איזה התקפה. זו אסכולה שנייה. אני לא יודע מה יותר נכון. מאוד קשה לומר אותה. אני יודע דבר אחד. ההיסטוריה מראה שלא היה כלי נשק שהמין האנושי פיתח, שלא השתמשו בו בסוף. שזה מפחיד. יש כאלה טוענים ש... יש הרתעה, אם יש לך ולהם פצצה, אז אחד לא עושה לשני שום דבר, כמו ארצות הברית וארצות ורוסיה. אני לא בדעה הזו, זה יכול להיות קונספציה מאוד מאוד מסוכנת, לצאת מנקודת הנחה ששניים שיש להם את אותו כלי, אחד מהם לא ישתמש בו, זה מחיק לכת בהיסטוריה, אין כמעט כזה דבר בהיסטוריה, חוץ מזה כבר השתמשו בו. כבר השתמשו בגרעין. אז לבוא להגיד, מעכשיו ועלה, כל מי שיש לו לא ישתמש בגלל הרתעה אחד מהשני, זה יכול להיות ממש מסוכן. וזו הבעיה בעצם של מדינת ישראל. זו הדילמה הקשה. האם בכל מקרה לגרום לכך שלצד השני לא יהיה, לא תהיה פצצה? כי אנחנו לא יכולים לקחת סיכון, ועכשיו עוד יותר ברור שכשמדברים... אז מתכוונים למה שאומרים. אוקיי? כשאומרים אנחנו רוצים לחסל את מדינת ישראל, מתכוונים לזה, זה לא סתם קשקשת. אז מדינת ישראל צריכה להחליט, האם היא לוקחת את הסיכון הזה, ונותנת למדינה להגיע לסף פצצה, או נותנת למדינה להגיע לפצצה. יש מדינת ישראל אנשים שאומרים, כן, שתגיע לפצצה. אז אנחנו נגיד גם, יש לנו פצצה ויש הרתעה. אבל שוב, ההיסטוריה אומרת שזה מסוכן מדי. נכנסתם לצרות צרות, חשיבה כזו חמודי, זה לא בשביל ילדים בתיכון. איך מזג אוויר אצלכם עכשיו? אצלנו מעולה, אנחנו בכפר סבא. אתם לא במכינה עכשיו? עכשיו אנחנו מסתובבים בארץ, קצת נפגשים עם אנשים, והיום בערב אנחנו חוזרים למכינה. וזהו, מחר יש לנו שיחות תד על העבודות. הבנתי, אוקיי. טוב, עוד שאלה? כן. כאילו, סוג של כזה לסיכום, איך אתה רואה את ה... אם אתה עכשיו חושב על צהל 2028, איך אתה רואה את הצבא? מדינת ישראל נכנסה לשלב שבו היא מכינה את הצבא למלחמות גדולות. זאת אומרת, הרבה השקעות, הרבה כוח אדם, רענון מאוד מעניין של סדק. כבר הדבר הזה של מלחמות בעצימות נמוכה, הקונספציה הזו קרסה. ובחמש שנים הקרובות ברור שאנחנו צריכים להכין את עצמנו למשהו הרבה יותר גדול, שכנראה יתרחש בסבירות גבוהה מאוד של מלחמה אזורית גדולה. אבל זה לא יהיה בגללנו, זה יהיה בגלל מאבק של סין וארצות הברית. ואז כששם יהיה מאבק, גם האזור הזה יהיה מאבק. כי האזור הזה יהיה חלק מאותו מאבק. כדי שלא נגזול יותר מדי מזמנך, יש לך איזשהו מקור שאתה יכול להכווין אותנו אליו לגבי האמירה האחרונה שלך עם סין ורוסיה? הכי טוב, אם אתם דוברים אנגלית טובה, אז יש הרבה יוטיוב שעוסקים בשאלה אם ומתי תהיה מלחמה בין ארצות הברית לסין. אוקיי. כי יש מלא מלא חומרים ודעות שונות, אז לא להתקבע על דעה אחת. למרות שיכול מאוד להיות שאנחנו גם, שגם עם סין וארצות הברית יישארו רגועות, אנחנו
אנחנו עדיין נתקוף ו... נכון. אם לא זה לא... נכון, כי אנחנו לא פרוקסיז, זה... אנחנו שלוחים של אותם מאבקים. הם ירצו כשאנחנו נאבק ולא הם. אוקיי, תודה רבה רבה. יאללה, חברים. יאללה, ממש ביי. מעט. ביי. יום טוב.